ברגע שאתה בצלילה, יש הרגשה של ריחוף במים. במיוחד אחרי שאתה קצת לומד ולומד להתאזן בתוך המים, אז ההרגשה היא הרגשה מדהימה. של שליטה, של ריחוף, של זרימה. הרגשה מדהימה. בינואר 2017 עשיתי תאונת דרכים עם אופנוע, רכב חצה לי נתיב, תוצאה מהפגיעה אני משותק מהחזה ומטה, 20 יום בסורוקה של כללו טיפול נמרץ ועוד קצת אשפוז במחלקה האורתופדית, משם עברתי לתל השומר לשיקום של 5 חודשים, וזהו, השתחררתי הביתה. בעצם שמשתחררים הביתה, אז באמת מתחיל השיקום האמיתי. הים לא אכפת לו אם אתה עם מוגבלות או בלי מוגבלות, כל אתה יודע מה אתה עושה ואתה מכבד את הים, אז זה עולם אחר וזה עולם שלך כשאתה מכיר אותו. בהתחלה זה היה די מפחיד. כשאתה מגיע לשלב הזה שאתה כבר צולל, זה עולם חדש לגמרי. הנחות במים היא באמת כאילו, אתה לא יוצא מי נכה ומי לא. קורס הצלילה תורם ומעצים בייחוד חבר'ה עם מוגבלות. אנחנו, מהניסיון שלנו של שנים, בן אדם שנכנס לקורס לא יוצא אותו דבר מהקורס. הוא מעצים את עצמו, הוא רואה שאפשר, הרף של הקבלה שלו הרבה יותר גדול. אנחנו רואים את זה גם אצל חבר'ה שפגועים פיזית וגם אצל חבר'ה שנמצאים על הקשת, שאצלהם בכלל העולם הזה, התת-ימי, מקדם אותם מאוד ומשפר מאוד את איכות החיים שלהם ואת הביצועים שלהם. קורס היה מדהים, משגע, וצרדנו לעומק של 20 מטר. זה היה החלום הגדול שלי לעשות קורס צלילה. תודה ענקית, ענקית, ענקית למתנדבים של אתגרים, למדריכים של אתגרים, לכל האנשים שסביב העניין הזה שעושים הכל על חשבונם, בהתנדבות, בנתינה. מדהים, פשוט אנשים מדהימים.